אנחנו בוחנים, אנחנו שופטים את המאורעות שקורים לנו בחיים. באופן טבעי, אדם שופט. אדם אומר, זה דבר טוב שקרה לי, זה דבר לא טוב שקרה לי. לפעמים אנחנו מרגישים שאנחנו מודים על מה שקורה לנו, לפעמים אנחנו מתלוננים על מה שקורה לנו. כל זה בא בעומק הדבר, זה בא ממקום שאנחנו שופטים את מה שעובר עלינו. אם האדם חסר לו בפרנסה, אז הוא טוען על זה, יש לו טענות כנגד זה. אז מסביר, רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, והזכרנו שגם הרב דסלר כותב את זה בספר מכתב מאליהו, שבעומק הנפש של האדם, כשאדם יש לו טענות, אז באמת הטענות שלו זה על הקדוש ברוך הוא. מכיוון שהאדם, אנחנו מאמינים בני מאמינים, ואנחנו יודעים שאין עוד מלבדו, שבאמת הקדוש ברוך הוא עושה את הכל, וגם אם בן אדם עשה לי משהו לא בסדר, אם הקדוש ברוך הוא לא היה שולח אותו, על כל פנים נותן לו רשות, הוא לא היה עושה את זה. אז לכן, אומר, זה היה מסביר הרב דסלר, בספר מכתב מאליהו, בעומק הנפש של האדם, כל כעס שאנחנו כועסים, כל עצבות שאנחנו עצובים, זה בעצם איזושהי בעיה בהסתכלות שלנו על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. יש לנו איזו טענה על הקדוש ברוך הוא. והזכרנו גם, הזכרנו שמי היה הראשון שבא בתלונות על הקדוש ברוך הוא? אז האדם הראשון, נכון? אדם הראשון. מדוע? אדם הראשון נברא בפסגת הבריאה, פסגת כל העולמות. זוהר הקדוש אומר, הוא היה בשבע היכלות של גן עדן עליון, הדבר הכי טוב בעולם, שדברה יכול להיות, שם היה האדם הראשון. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אף על פי שאתה במקום כל כך טוב, אם כל זה לא טוב להיות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. ברא גם את האישה. איך שהוא ברא את האישה, הזוהר הקדוש אומר, שאדם הראשון הבין שצריך לשמור עליה. אז הוא, עכשיו הוא לא יקלע אותה בגן עדן, אבל בכל אופן הוא אמר לה, את יכולה ללכת לטייל בגן עדן, יש פה עצים יפים, פרחים יפים, ציפורים, תלכי לטייל קצת בגן עדן. אבל תדעי לך, יש פה עץ הדעת טוב ורע, בעץ הזה, הקדוש ברוך הוא ציווה על אדם הראשון, אנחנו יודעים, הוא אמר לו, אל תאכל ממנו. הוא אמר, איך שנבראה חווה, כבר הוא הבין שהיא קצת קלה דעת, ככה כתוב בזוהר הקדוש, הוא אמר, אל תאכלי וגם אל תגיעי בו, גם אל תגיעי בעץ הזה. ומפה התחיל כל הבעיה התחילה מפה. הנחש דחף אותה, נגע, לא קרה כלום, ופיתה אותה, היא באה, פיתתה את האדם הראשון. כשהקדוש ברוך הוא שאל את האדם הראשון, אכלת מעץ הדעת אשר ציוויתיך, לא תאכל ממנו. מה האדם הראשון אומר לו? ישר מה הוא אומר לו? האישה שנתת עמדי. עכשיו, נתבונן על מי הוא מתלונן. קודם כל הוא מתלונן, אדם הראשון. הוא לא מודה באשמה, טעיתי. קודם כל הוא בא ומתלונן. על מי הוא מתלונן בעצם? באמת, הוא לא מתלונן על חווה. הרבה חושבים שהוא מתלונן על חווה. הוא לא מתלונן על חווה. הוא מתלונן על הקדוש ברוך הוא. אתה נתת את האישה הזאת עמדי. אתה נתת אישה שהיא קלה דעת, וכן הלאה, כבר הכל התחיל להתגלגל ולהשתלשל מפה. אז זה כותב הרב דסלר, שמאותו רגע שאדם הראשון אמר, האישה שנתת עמדי, כל נשמות ישראל היו כלולות באדם הראשון. נכנס בכולנו טענה כנגד הקדוש ברוך הוא. לכן, זה הזכרנו לפני שבועיים, שאחת העבודות החשובות ביותר שלנו בעולם הזה, זה לדעת איך לקבל את ההנהגה באהבה ובשמחה. זה תיקון מאוד מאוד גדול בנפש האדם. שהאדם יודע שגם הדברים שאני מצטמצם בהם, גם הדברים שעוברים, שמצערים אותי, זה גם חלק מההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה חלק מהאדרבה, ואם אני צריך לעבור צמצום, אז זה הטוב האמיתי. אז עכשיו, הטוב האמיתי זה דווקא שנעבור צמצום. אז לא הלך לנו כל כך בעבודה, לא הלכנו בבית, לא, ניסינו לעשות כל מיני דברים ולא הצלחנו. אז באופן טבעי, אדם לא מצליח, אז יש לו טענות כנגד זה, בפרט שהוא מסר את הנפש. אבל מצד האמונה, מצד התיקון, בעומק הדבר זה הפוך. דווקא את המצב הזה להתחזק פה באמונה שבאמת הכל לטובה. שהשם עשה את זה וזה הכל לטובה, לטובתי הנצחית. אז זה כותב, זה הרב דסלר, רבי נתן, עוד ספר שנקרא ביאור הליקוטים, הם כותבים שזה אחד התיקונים הכי גדולים שהאדם יכול לעשות בעולם הזה, זה לראות שגם במקום שאני בצער, גם במקום שעובר עליי איזה צמצום, גם זה לטובתי הנצחי. כי אין דבר שהקדוש ברוך הוא לא עושה רק לטובתנו. רק הטובות לפעמים כדרך התרופות. כשהאדם בא לרופא והרופא אומר לו, תשמע, יש לך בעיה, אני אתן לך זריקה, אתה תהיה בריא. הזריקה יכולה לכאוב, התרופה יכולה להיות מרה.
אבל האדם יודע, הרופא עושה את זה לטובתי, הוא לא רוצה לצייר אותי, זה דרכי הרפואה. אז זה משל, והנמשל זה, שכך זה הדרכים של הקדוש ברוך הוא. זה יסוד מאוד גדול בעבודה, בעבודת השם של האדם. בעולם הזה זה לראות בכל דבר ודבר לחפש את החסדים של הקדוש ברוך הוא.